עכשיו זה התחיל. תוריד. מגעיל. זה קום. נפחו. 3, 4 תחרות. עלת את היד. זה לא טוב. יש לי חור בקש. רגע, מההתחלה. מההתחלה תוציאו אוויר. יש לי חור. איך זה ידבק לו מסטיקים. אפשר גם קש. לא. יש לך חור בשקית. לי? יש שם שקית. הקטע שאני מנפח, אני עושה. הנה, יש לך חור. יש עוד שקית. לא יודע איך, מבקש משוהם. איך הוא תביא את השקית של יונתן? תביא את השקית של יונתן. תחליפו קש. יש לי רעיון. אולי נעשה כמו בסרט שהם שמו את זה כאן ואז שמו את זה גם מים. בדיקה. זה עולה. תעשי, למה? קדימה, תחליטו. למה לא? זה כבר לא מזיז, יאללה, סוס לשם. רוי. יאללה, ניסיון אחרון. קדימה, מתחילים. לא, אבל לא כולם מוכנים. רגע, תוציאו אוויר. הנה. איך? הוא לא ירד את זה. לא, זה נדבק למסטיקים. מתן, תגור לך את השקית אתה. נו, תקשיב, פלג. זוז קצת שמה ככה. זהו. יאללה, תכניס. תכניס כבר. למה כתוב פה יונתן ולא רון? לא, שקית. נו, תקשיב. תוציא את השקית. רוי, תקשיב, שקית. יאללה. רגע, שמישהו יכניס את זה. דקה. איזה טעם של מה של... לך שמה. אין מקום. יאללה, עכשיו אתם מצליחים. יאללה, כולם לא יודעים אותה. תכניס. הנה, יש לי כבר רעיון לסוף שנה. מרימים שולחן עם זה. קשיות. הכי טוב במתן. אוהלים. יופי, יאללה, נו. אלון, קדימה. אבל למה פה אין מישהו? זה עושה החוצה. אז שמישהו יהיה פה במקום שם. איזה פלא. תביא. יאללה שפרם, יאללה. אתה מצלם את החלון. תני לה למעלה. עצרתם את זה? צלמי מהצד. וואי, זה גובה. יפה. יוצא לי האוויר. לא, תמיד, תמר. בלג הרכש לחנק. יאללה, כולם לא תדעו. יאללה, לא. איתמר, אתה מעלה לצד. איתמר, פלג, אלון, רוי. יאללה. תביא. יופי, כל הכבוד. לא מרגיש טוב. אוי. זה מעסיק עם אש שלי. די, מתן.